סלח לי אבי, כי חטאתי לך, מחול לי על כל פשעי. גם בימים ששכחתי אותך, היית תמיד בחיי. בכל הדרכים שלחתי בעצם, היית לי נר לרגליי. הייתי עיוור, לא ראיתי מעבר למה שהביטו עיניי. מלך מלכי המלכים, תודה על חיים, על אושר ברי הצחוק. גם כשקשה לפעמים, גם אז אלוקים, אתה לעולם לא רחוק. מלך מלכי המלכים, תודה על חיים, על אושר ברי הצחוק. גם כשקשה לפעמים, גם אז אלוקים, אתה לעולם לא רחוק. גם כלך בדרכי חשוכה, בטחתי בך אלוקיי. על חצי שני, על בכור וילדה, תודה גם על עושר בלי די. תודה על חגים, על שבת ששומר, שלא ייגמר לעולם. כל יום שעובר בדרכי לגן עדן, שיביתי אותך מול עיניי. מלך מלכי המלכים, תודה על חיים, על אושר על ברי הצחוק. גם כשקשה לפעמים, גם אז אלוקים, אתה לעולם לא רחוק. מלך מלכי המלכים, תודה על חיים, על אושר על ברי הצחוק. גם כשקשה לפעמים, גם אז אלוקים, אתה לעולם לא רחוק. מלך מלכי המלכים, תודה על חיים, על אושר על ברי הצחוק. גם כשקשה לפעמים, גם אז אלוקים, אתה לעולם לא רחוק. מלך מלכי המלכים, תודה על חיים, על אושר על ברי הצחוק. גם כשקשה לפעמים, גם אז אלוקים, אתה לעולם לא רחוק. Церквей тогда еще не существовало, и последователи встречались в частных домах, где иногда назывались такие Евангелия и их авторы, которые удивили бы сегодняшних прихожан. Некоторые использовали Филиппа, другие Фому, иные использовали Евангелие от Марии, кто-то использовал Матфея или Марка, Луку или Иоанна. Некоторых из ранних христиан теперь называют гностиками или людьми, которые знают. Гностики были мистиками, то есть людьми, которые чувствовали, что могут непосредственно общаться с Богом.